פרי השעה עם סוזי טובי. השווקים ספגו טלטלה גדולה. עכשיו הזמן להסתכל קדימה ולדאוג כבר היום לכסף כדי שהעתיד שלו יהיה מובטח. היי, סוזי, איך התגעגעתי לשוק, לפירות, לריחות, לקולות. הלאה, הנה על העולם, הלאה. צודק, הנה על העולם. מה נעשה אם שוב ינהל העולם ויסגרו לנו את הבסטה? איך אני יכול להיות מוכן? לך ליצ'י, דביר. איך ליצ'י? זאת לא העונה. זאת בדיוק העונה של פיקדון ליצ'י. בפיקדון ליצ'י, הכסף שלך נמצא במקום בטוח עד שהעתיד יתבהר, ובינתיים אתה נהנה מריבית מעולה שעולה ועולה. רגע, גם מנהל יכול לענות מליצ'י? גם מנהל וגם כל העולם. הפיקדון פתוח ללקוחות כל הבנקים. לקוחות כל הבנקים. עכשיו הזמן להפקיד את הכסף בפיקדון ליצ'י. התקשרו עוד היום למקצוענים בהשקעות של מזרח התפחות. למפקידים מ-50,000 שקלים.